שלום לכולם, פרשת כי תצא תשפ"ג, לרפואת פצועי הפיגועים ובני משפחותיהם בגוף ובנפש, ולעילוי נשמות הנרצחים, להגנה ושמירה והצלחת כוחות הביטחון של עם ישראל בארץ ובעולם. תקציר הפרשה. הפרשה עם הכי הרבה מצוות בתורה, כשמינית ממצוות התורה, כ-12%. דיני אשת יפת תואר ביציאה למלחמה, דיני ירושות, ירושת בכור, בן סורר ומורה, דיני קבורה, השבת אבדה, הבדלה מגדרית מתחילה בבגדים, ולא ילבש גבר שמלת אישה. שילוח הקן, מעקה, שעטנז וכדומה, גדיל לציצית. דיני המעליל והמוציא שם רע על אישה, הפוגע באישה וכדומה. איסור עריות, שמירה על טהרת קהל ישראל מממזרים, עמונים, מואבים ועוד שפגעו בנו. מצד שני, הכרת תודה מסויגת לעמים אחרים מסיבות שונות, למשל המצרים, שלמרות כל הצרות שעשו לנו, בכל זאת נתנו לנו אכסניה בשעת הדחק ולכן אסור לתעב אותם. כללי טהרה, היגיינה בשירותים, מצוות בנושאים שונים, כולל דיני נדרים, נשך ועוד. מצוות לזוג הצעיר, נישואין וגיטין, להבדיל. מצוות חברתיות, כלכליות, חקלאיות, ייבום וחליצה, מסחר הוגן ועוד. נקודה למחשבה ראשונה. אנו מצווים על השבת אבדה. מצד שני, אנו מצווים לא להסגיר עבד שברח לאדונו, שגם זה היה יכול לראות לנו כסוג של השבת אבדה, אבל אסור. למה? הרי אדונו שילם עליו לכאורה בכסף מלא. למה לא להסגירו מצד השבת אבדה? עוד נקודה למחשבה. בהקשר של הכרת התודה למצריים שערכו אותנו בשעת הדחק, ואפרופו החום הכבד. הרבה יודעים מי המציא את הנורה, תומאס אלווה אדיסון. אבל מישהו בחום הזה זוכר, בלי גוגל, מה השם של מי שהמציא את המזגן? אני לא. אז בואו נכיר לו תודה, מהנדס אמריקאי בשם קרייר. מושג מהפרשה, והיה מחנך קדוש. פסוק אופטימי מהפרשה, ויהפוך השם אלוקיך לך את הכללה לברכה, כי אהבך השם אלוקיך. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה. מבחן המרשמלו היה מחקר פסיכולוגי מפורסם שנערך באוניברסיטת סטנפורד לפני כ-60 שנה על ילדי גן שקיבלו הצעה לקבל עכשיו מנה אחת של מרשמלו או לקבל מאוחר יותר מנה כפולה. עקבו אחרי הילדים לאחר שנים והמסקנה הייתה שילדים שידעו לדחות סיפוקים הצליחו הרבה יותר כמבוגרים וכו'. יותר מ-3,300 שנה קודם לכן מלמדת אותנו התורה דחיית סיפוקים. בפרשת אשת יפת תואר, מוזמנים לקרוא ולהתעמק בפרשה. דווקא אולי במקרה של לימוד התורה, אל תדחו סיפוקים, מוטב ללמוד מיד ולא לדחות לאחר כך. טיפים לשולחן שבת, טיפ ראשון, כי תצא למלחמה על אויביך וכו', וראית בשביה אשת יפת תואר. אור החיים הקדוש מביא על פי דרך הרמז שמדובר במלחמה פנימית, שהאויב הוא היצר הרע. ואדם צריך לנהוג בערנות כמו במלחמה, שאם מתרשל, יקום עליו אויבו ויקעו. הוא מגלה סוד עולם, שכל בניין העולם וקיומו תלוי במעשה עם ישראל. אם יטיבו דרכיהם, העולם קיים וכו', וישמחו השמיים ותגל ארץ, גם השם אלוקנו ישמח ויגל בנו, וישר דרכם של ישראל תלוי, יושר, סליחה, דרכם של ישראל תלוי בניצחון היצר הרע, מומלץ להרחיב במקור. טיפ שני, כי תידור נדר להשם אלוקיך לא תאחר לשלמו. בעל הטורים כותב שאם תשלים נדריך, ישועתי לא תאחר, אבל הנודר ואינו משלם מרחיק הישועה. על פי מנהג ישיבת בית אל, ישיבת המקובלים בית אל ברובע היהודי בעיר העתיקה, נוהגים לעשות בבתי כנסת בכל רחבי הארץ ובעולם, ימי שישי בסוף התפילה, התרת נדרים למעוניינים, מומלץ להשתתף כשיכולים. תשובה לנקודה למחשבה, לגבי השוני בין הסגרת עבד להשבת אבדה. יש שאולי יכולים לחשוב שלא מחזירים אותו בגלל עקרון הבחירה החופשית, שישלל ממנו בתור עבד, במדת התורה הנחרצת כנגד עבדות. יש מפרשים שנוגעים בשאלה אם העבד או האדון אינם ישראלים וכו'. אבל הרמב"ן מביא שני טעמים מעניינים ושונים לגמרי. הראשון ערכי, והוא כדי שלא יחזור אותו עבד, לעבוד עבודה זרה בבית אדונו הלא יהודי. והטעם השני מעשי, שעבד שאולי למד דרכי גישה לעיר יוכל לשמש כמקור מידע לאויבינו בשובו לאדונו ב-70 פנים לתורה. שבת שלום ומבורך.